על אלה שלא יכולים לבוא לפה לצעוק. יש לי חברים שאין להם כסף להגיע לכאן. אנחנו כאן בשבילם. אתה מבין, אדוני ראש הממשלה? כן, עבודה. הנה מדינה, וסך הכל אזרחיה. אז איך יכול להיות שסך הכל אזרחיה, רוב האזרחים במדינה, כבר לא שייכים למדינה? תסביר לי, ראש הממשלה של מי אתה, של השכבה החזקה ביותר? בואו! מדינה רווחה! מוגזמים, ואנחנו רוצים לחיות, לא כמה אחרים אבל אם הם עושים את העבודה והם מבקשים, כן, באמת, רוצים שנצליח, כי הם קודם כל אזרחים. אבל אם הם מבקשים שלא תרדו עכשיו בכביש, מכיוון שיש להם מפקד על המפקד, והם צריכים לעשות את העבודה שלהם, אז נעשה את העבודה שלהם, נחכה על שמונה. אמרו לי שיש הפגנה, אמרו לי תבוא לטלוויזיה, ואני חשבתי ברחוב למעלה, ברחוב הנביאים. אז אני שואל אותך, אני בא בדיוק, מוצא ההפגנה, אתה אומר לי אדוני, למה אתה בא להפגנה? בוא נגמור את הוויכוח הזה, שים יד ביד. לא, לא צריך, אני רוצה להגיד מה כמה זה. שים יד ביד, תשאו למאבק. תרים לי טלפון, תרים לי טלפון שלו בבקשה. קודם כל עיריית מעלות תמיד. יש לי אותו, אתה, קוראים לי ניר שממלא את האוטו שלו בדלק, יש לי פה בטריה שנגמרת, אין לי כלום. תרים לי טלפון, חבר'ה בהצלחה. אני רוצה שתגיד לו, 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 אני רוצה שת